צופים יקרים, שלום וברכה, ערב שבת שלום. אנחנו נמצאים פרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ קנן, אחרי שיעקב אבינו עובר כברת דרך עם עשיו שרודף אותו ורוצה להורגו, בורח לחרן ללבן, עובד 20 שנה בשני בנותיו, ובבקר ובצון, ולבן רודף אחריו, אומר לו, הבנות בנותיי, הבנים בניי, רשע מרושע, אתה לא מתבייש, עבדתי 20 שנה, וככה זה הרשעים. הם תמיד הסתכלו על הצדיקים, כאילו הם הגנבים, כאילו הם לא בסדר, כמו שאנחנו רואים את זה היום. אצלנו, השם ירחם, שרודפים אותנו אחים מבשרנו, שבאים ומסתכלים על לימודי התורה, שהם הלא בסדר. יעקב אבינו בורח מלבן, מסיים איתו את הסיפור, ועכשיו הוא נכנס לאן? נכנס לעשיו. מגיע לעשיו, אז הוא הולך, תפילה, דורון ומלחמה, כל הפגישה עם עשיו, וסוף סוף די, נגמר, אולי כבר אני יכול לשבת בשקט, אחרי כל החיים הטרודים הללו, כל הרדיפות, כל הצרות הללו, אולי קצת יהיה לי שקט. הישב יעקב, אומר רש"י אחד הפירושים, אומרים חז"ל, ביקש יעקב אבינו יושב בשלווה, מיד קפצה עליו רוגזו של יוסף. מגיד, מתחיל הסיפור עם הבנים, עם הבני השפחות, עם יוסף שהולך ומספר עליהם, ריבונו של עולם, מה יעקב ביקש? לשבת בשבלה, מה הוא ביקש? ללכת לטייל? מה הוא ביקש? ללכת לשחק? ליהנות? ביקש לשבת לעסוק בתורה, מה העניין? אז זה ידוע שהשאלה הזאת, זה גמרא מפורשת שהגמרא מביאה, איך יכול להיות שצדיק ורע לו, רשע וטוב לו? איך אנחנו יכולים לראות בעולם הזה אנשים שרודפי תורה, שונא תורה, נלחמים בתורה, ואתה יכול לראות שלכאורה הם מצליחים. הכל בסדר, תראה איזה כבוד יש להם, תראה איזה משכורות, תראה איזה משרה, תראה איך הם מצליחים. ומאידך, אתה יכול לראות את לומדי התורה, את הצדיקים, את כבשת הרש שלהם, שאפילו שמקבלים מעט שבמעט, ואפילו אחי רודפים אחריהם, וחיים בצמצום ובעניות, ובלי תענוגות, ובלי כל העולם הזה. הכיצד? איך זה יכול להיות? אלה אנחנו יודעים, רבותיי, שהעולם הזה הוא רק פרוסדור בפני העולם הבא. כמה שאדם יותר מזדקח בעולם הזה, כמה שאדם יותר עומל בעולם הזה, זה סך הכל מעבר שהוא מגיע לעולם העליון, שהוא הנצח, שהוא העיקר, שהוא המטרה ששם האדם מגיע ושמח במה שהוא הכין בעולם הזה. אבל מאידך אדם שעושה בעולם הזה וחושב שהוא עושה חיים ומתעסק בכל תענוגות העולם הזה ושוכח את העיקר שזה הנצח בעולם הבא, הוא מגיע אחרי 120 והשם ירחם, הוא מרגיש, פספסתי את העולם, זהו, נגמר, מה קרה? נגמר, הכל נשאר פה. מה השארת לנצח? שום דבר. אנחנו נכנסים, רבותיי, מיד ביום ראשון בעזרת השם וסייעתא דשמיא, שנזכה כולנו להדליק נרות חנוכה. מדליקים נר ראשון של חנוכה, שהשמחה הגדולה שהייתה שמלכות יוון, שבאה לחלן את עם ישראל, באה להחדיר בנו כל כך את כל התענוגות, את כל הספורט, את כל הבילויים, את כל הדברים שמסביב, לא רצו להרוג את עם ישראל, רצו לה שבואו תהיו כמונו, בואו תפסיקו להיות סגורים במקום שלכם, תצאו קצת החוצה. ותראו מה זה, זה כל כך מדהים, שעכשיו כולם רוצים, איפה כל הצעירים, נלמים, למה אתה לא מגיע, איפה אתה נמצא, כולם במונדיאל. אנשים לוקחים חופש מהעבודה, יש כאלה בכלל מחמירים, תשים למקום לראות בעין, יש בזה מצווה מדאורייתא. כל אחד, איזה דברים, קונים בשרים ופיצוחים, חביבי, זה עונג מונדיאל, יש בזה, אולי צריך לבדוק אם הגמרא מביאה שיש בזה החזר הוצאות, אני יודע, מונדיאל, שזה לא מחוץ מראש שנה לראש שנה, אולי יש בזה גם החזר. איך אנשים רוצים על זה? תראו בדיוק המונדיאל מתי מסתיים, אמרו לי שזה ביום ראשון בהדלקת נר חנוכה, יש את הגמר של הדבר הזה, של יוון בעצמו, שהם באו ויסדו את הכדורגל, את הספורט, הכדורסל, זה נגמר ביום חנוכה. וגם עוד דבר שהוא אבסורד, איך יכול להיות שמכבי, שזה מי כמוך בעל עם השם, שזה יהודה המכבי, שבא ונלחם עם היוונים, ואלה השחקנים, וכל אלה הקבוצות הללו שבעצם הם באים לייצג את תרבות יוון, ולהם קוראים מכבי. אז זה רבותיי, זה עולם הפוך ראינו. אנחנו צריכים לדעת שחושך מגרשים על ידי אור. ברגע שיש חושך, לא נלחמים איתו במקלות, ולא נלחמים איתו במכות, ולא בצעקות. מדליקים את האור, והאור מגרש את החושך. שאנחנו נלמד תורה, שאנחנו נעסוק בתורה, אפילו שקשה לנו, אפילו שנלחמים בנו, אפילו שצוחקים עלינו, אפילו שלא יודע מה אומרים עלינו, אנחנו צריכים להמשיך לעשות טוב, לחייך לזולת, לעשות חסד, לעשות צדקה, לקרב, לעזור איפה שרק אפשר. רק ככה אנחנו נצליח לגרש את החושך, לא נצליח בשום דרך אחרת. ולדעת שבעולם הזה כמה שיותר קשה, כמה שיותר קשיים, כמה שיותר ניסיונות, ככה השכר שלנו גדול יותר. ככה הנצח שלנו גדול יותר. ולא סתם יעקב אבינו זכה להיקרות שלימו דאבן. הזוהר הקדוש אומר שהוא היה השלם שבאבות. למה? אצל אברהם אבינו היה את יצחק וישמעאל. אצל יצחק אבינו היה את יעקב ועשיו. את יעקב אבינו, 12 השבטים, שבטיה, כל אחד גדול העולם. בלי שום דבר,
בלי שום נזק, בלי שום שיחה. למה? יעקב אבינו הלך ונלחם בכל כוח, בכל הניסיונות, עם כל הקושי, הוא לא נפל ולא התייאש, והמשיך הלאה. זה היסוד שלנו, רבותיי. ללכת להמשיך בדרכות האבות הקדושים שלנו, בדרכיהם, ולחייך, ולעזור, ולתת, ולדעת שחושך מגרשים רק על ידי האור. שבת שלום ומבורך.